עוד פעם הם דומים לסטטיק ובנט? לא, הם יותר דומים. הכל מוכן, הלוק יושב בול, הרקדניות נוצצות, המעריצות שואגות, והגיע הזמן שקטריקס ודורון יעלו לבמה. אם לא שמעתם על קטריקס ודורון, אז תשאלו את הילדים. הם יסבירו לכם שמדובר בצמד נוסף שמטריף את הרשת, וכל שיר שלהם זוכה למיליוני צפיות. לא משנה המקום, קיבלנו להריץ השניים האלה בסך הכל בני 20 וקצת, אבל הם כבר מזמן פרצו את גבולות מסך המחשב. לא, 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 לא. אתה לא מבין. אז אם בא לכם להזמין אותם להופעה, תאלצו להמתין, כי היומן שלהם מפוצץ. טוב, דודה גיטה. מה קורה? ברוך השם, ברוך השם. בוא ניכנס פנימה. שלום. בוקר טוב, חיים שלי, הבאתי את התפילין. יאללה. בוקר טוב, בטח. בוקר טוב לכולם. יקי סבר, כל... ריטה, יש משהו לאכול? תגיד, את לא מכינה לא אוכל. מכינה, היא מכינה לי, אבל אני לא רוצה בשרי על הבוקר. את יש לך תפריט יותר רחב. כמה פעמים בשבוע יוצא לך להיות פה? אני חושב... יותר משבע פעמים בשבוע. יוצא לי כל יום כמה פעמים. מי צריך לאכול כמה פעמים ביום? יום מורכב מכמה ארוחות. אז רק אצל ריטה אוכלים? לא רק אצל ריטה אוכלים, אבל אצל ריטה מתפנקים בדרך כלל. ריטה היא אמא של עומרי. קטריקס בשבילכם, ודורון הפך ממש לחלק מהמשפחה, אבל לא רק הוא. גם האימהות של הכוכבים הפכו לחברות צמודות שלא רק תומכות בילדים, אלא ממש לוקחות חלק פעיל בעסק. ריטה, את רוצה לעלות משהו שאני אעלה הבוקר? לא, בואי תתחילי, את תעלי. תראי את הסרטון. אוי! בערב יש להם הופעה בצפון. אז תרשמי את זה. אתן בעצם מנהלות את דף הפייסבוק? בי שלהם, של קבוצת המעריצים? כן. כמו סעודת שיווק שאתן עושות. זה ממש ככה, זה היחס שלנו. יחצנות. בשבילם. כן. הרי למה יש אימהות? זה לענות למעריצים, להגיב להם. הן שואלות בפרטי גם כן, רק תגידי לי באיזה מלון, או באיזה אולם, אני אחכה בחוץ אפילו. יש כבר 2,000 תגובות. ביוטיוב לשיר. חשבתן אי פעם שהילדים יהיו זמרים? ממש לא. אמרתי לו, כל בן אדם שני הוא זמר בארץ. זה לא קל. מה חשבת שהוא יהיה? מה חשבתי שהוא יהיה? שהוא יהיה רופא. חיקוי ראשון. כבש. התחלתי כחקיין ברשת. העליתי סרטון חיקויים של בעלי חיים. ברווז. בעלי חיים תפס 20,000+ לייקים בשבוע. מדבר אביגדור, אביגדור ליברמן. אמרתי, בוא נייצר, בוא נראה. הלכתי לז'אנר המון מפורסמים, רפי גינת, סופר נני, חיים מכט, יש לי חיקוי של רכבת ישראל. לתשומת לב הקונים, הרכבת תעצור בתחנות מחלקת הבשר, מחלקת הירקות, מוצרי החלב ועדנה. מה שלומך היום, עדנה? סרטוני החיקויים של דורון עשו את העבודה. לא עבר הרבה זמן, וגם צוות סרטונים שאחראי למאות הפקות ויראליות הבין את הפוטנציאל שטמון בו. דורון, יש שם קופאית סימה, תחליף אותה ותן בראש. יאללה, סימה, צאי להפסקה. עזבי, את תקחי את זה, זה לא טעים. מה לטעים? לא טעים, תסתכלי. הגיבון. הוא לא טוב.
תמיד הוא היה מצחיקן והיה שחקן כזה בבית, בבית ספר, בישיבה כשהוא היה. דורון גדל בבית דתי? מה שקרה זה שבגלל דורון חזרנו בתשובה. אומרים שאם אתה עדיין נרגש מהאירוע, סימן שלא התגברת, אז לא התגברתי. זה קרה בעיתוי הכי גרוע. הוא בדיוק התקבל לתפקיד ראשי בסדרה שוברי גלים בערוץ הילדים, ואפילו התחיל לצלם. אבל ערב אחד, כשיצא מהבסיס שבו שירת רחוב על אופנוע, עבר תאונת דרכים קשה מאוד. בלילה של התאונה, כשבאו לקחת אותנו מהבית מקצין העיר, אז אמרו, טוב, תבואו להיפרד ממנו. והרגשתי שהוא חומק ממני, שפשוט אני מאבדת אותו. וכשמו כן הוא, קיבלתי אותו במתנה. התעוררתי אחרי יומיים בבית חולים, ורופא אמר לי, תשמע, אתה לא תחזור לתפקד רגיל. והוא אמר לי את זה בדיוק אחרי שאמרו לי, תשמע, אתה מאבד הכל עכשיו, אתה מאבד ערוץ הילדים, אתה מאבד את הזה, אתה צריך עכשיו להתאשפז. והוא אמר לי את זה ככה, כאילו. והייתי כל כך מתוסכל. דורון עבר ניתוח לשחזור פנים ושמונה חודשי שיקום. זה לא היה פשוט, אבל הוא נלחם. גם קטריקס יודע מהי מלחמה, במקרה שלו, מלחמה חברתית. לא הייתי מקובל, לשון המתה. לא התחברתי, כאילו, לא התחברו אליי. הייתי מרגיש שאני מכוער, היו לי חצ'קונים, הייתי נמוך יותר מכולם, כאילו, אני עדיין נמוך, אני כמעט 1.70 מטר, זה לא הרבה. היו קוראים לי מקילל, והיו קוראים לי קיסם. מה עשיתי בצבא? לא עשיתי צבא, עשיתי שירות לאומי. לא גייסו אותי, הייתי תת משקל. ומה, המוזיקה היה סוג של מה? בשבילך? סוג של בריחה, כאילו, ככה מתחילים. אני חושב שכל זמר גדול, או כותב, או מלחין, הוא כאילו בורח לצדדים שיותר אישיים לו. אז איך זה מרגיש להיות עם מישהו אחר, כשאת יודעת שתמיד אני זה שאוהב יותר? גם הוא התחיל לבד, העלה סרטונים לרשת, קיבל את הלייקים, וגנב את תשומת הלב של עוד ראפר, סטטיק. כינויים דומים, אבל אל תתבלבלו, זה ההוא מסטטיק ובניהם. השניים התחילו לעבוד ביחד, ולפני שתבורי היה בתמונה. שאני ועד בקשר, עדיין לא דיברנו כולם מבטים ולא מעבר, אבל אני לא מכיר את הגבר שיקבל מבט ממך ולא ימאס בסתר. זה עלה לפרק שיש מצב שתהיו צמד, אתה וסטטיק? זה עלה לפרק וזה עלה וירד. בתחום שלנו, של ההיפו, מה שחסר לנו בעיקרון זה הרבה יודעים לעשות ראפ והיפו ופחות יודעים לשיר, כאילו לשיר בצורה טובה. וזה מה שהיה חסר לנו, אני חושב. כאילו, לא אני ולא סטטיק יודעים לשיר ב... כאילו, לשיר. כאילו, בעולם אחר, זה היה יכול להיות במקום סטטיק ובנאל, סטטיק וקטריקס? יכול להיות. ולא אתה מרגיש שהיה לה איזה פספוס? לא. אני גם לא חושב שזה היה מצליח ברמות האלה. חושב שבחרנו נכון. הסטטיק וקטריקס נפרדו, ואז נוצר החיבור הזה. גם הם הכירו דרך הרשת, נפגשו, והתאום היה מושלם. מה זה? זה יש כיף חברות כזה של אנשים, זה שלנו, תעשה. אמת. הם טוענים שהיו פה קודם, לפני סטטיק ובנאל, אבל זה לא עוזר, דורון וקטריקס נאלצים כל הזמן להדוף את הטענות. שמעתם על זה שאומרים שזה חיקוי? אני לא חושב ש... וואלה, 23 מיליון צפיות לחיקוי, יצא לנו אחלה חיקוי, אחי. סטטיק, אתה יודע לחכות אותו? אבל זה לא קשה, זה... לא כל כך קשה לחכות את סטטיק, זה... קל. תודה. קטרי. צריך לעשות סרטון מזל טוב לעמית לוי מהקבוצה. יאללה, קטריקס ודורון, תעשה מהטלפון שלך. כן, בזמן שאנחנו מתעסקים בהשוואות, הם כבר בדרך לעוד הופעה. ככה, מעבירים את הזמן. עמית לוי הנסיכה, אלמוגי הנסיך, אלה הנסיכה. שמענו שיש לך בת מצווה, רצינו לאחל לך המון המון מזל. קטע קצב על ראשון. חופשייה, לא אכפת מה כולם אומרים, אב של הבננים. עכשיו, אחרי שחרשו את המדינה, הם כבר במיינסטרים. 3, 2, 1. הם כמעט התרגלו לתשומת הלב ולמצלמות. שים עליו ידיים על ועכשיו הם גם נבחרו לשיר את שיר הנושא של ערוץ הילדים. אז תזכרו
את השם שלהם כי זה לא יקר. בקצב שנוצרים היום כוכבי הרשת, לא ברור איך יש מקום לכולם, וכמה זמן זה בכלל יחזיק מעמד. בוא נגיד ככה, שלכל החבר'ה החדשים יש משימה מאוד מאוד מאתגרת, איך מחזיקים יותר משנה שנתיים בתחום הזה. מכיוון שהם עושים לעיתים ולעית תפקידו לחלוף. זאת אומרת, יש עליו תאריך תפוגה. 2016 זה שנת המהפכה, שנת החלפת משמרות, אני קורא לזה. הים תיכוני סיים את תפקידו אחרי הרבה מאוד שנים, וקצת יורד למטה, וההיפ-הופ והרגטון הוא זה ששולט היום בישראל לחלוטין. מה שחשוב שזה שמח. להגשמת חלום. אני הוכחתי לכל מי שצחק עליי בבית ספר שרק התחלתי לעשות מוזיקה. זה הוכחה. עכשיו הם שרים את השירים שלי. זה לקבל את החיים בחזרה. אני כל יום מחכה ליום הבא שיבוא פשוט. ממש ככה. אני לא אוהב לישון כי אני אוהב את המציאות שלי יותר מאת החלומות שלי. ישן מלא זה.